נוספות בעקבות המסתורית שפוקדת את הפקחים הווטרינריים. יולן כהן, כמובן של המחלה הזו, יש אותם תסמינים של המחלה שממנה סבלו נהגי הרכבת בעבר, ובמילים אחרות, שביתה איטלקית. כן, אנחנו מדברים על עשרות פקחים שבמקביל לכך שהם מוכים על תנאי עבודתם, שהם מקיימים דיון עם ההסתדרות כדי לשפר את תנאי העסקה שלהם, ובמקביל לכך שהיה פיצוי, פתאום עשרות פקחים הודיעו כך שהם לא מרגישים טוב ועל מין מחלה מסתורית, כך לפי התאגיד לפיקוח וטרינרי, וזה גורם לכך שהם לא עושים פיקוח על המשחטות, ואז זה מביא לכך שלא משווקים מוצרי עוף לרשתות השיווק, ולכן התאגיד לפיקוח וטרינרי מזהיר שהחל ממחר צפו להיות מחסור במוצרי עוף רבים מכל הסוגים, והערכה שלי שמעבר לאותו מחסור אנחנו גם נראה עליית מחירים. כמה עליית מכירה כבר את החוק. ברגע שיש מחסור, יש פחות תחרות, זה מביא לכך שיש עליית מחירים. הרי רשתות השיווק לא יוותרו על הזכות לעלות מחירים. אנחנו ראינו, בדיוק, ואנחנו ראינו את זה תמיד. וגם מה שמטריד עוד בסיפור, שאין איזשהו פתרון באופק, אז ההערכה היא שזה יימשך עוד ימים ארוכים, שזה לא נראה מוצרי עוף ברשתות השונות. אז ככה כל מי שרוצה לקנות עוף בימים הקרובים, שימו לב שייתכן מחסור בכל הרשתות. יולן, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו לצפיפות ברכבות. החשיבות של עבודות התשתית היא כדי לשפר את מערכת המסילות בארץ, להוסיף עוד קרונות, אבל בינתיים בשעות הבוקר עדיין צפוף נורא. ותשמעו למשל את הסיפור של מעיין, היא נמצאת בחודש התשיעי להיריון, היא צריכה לעמוד כל יום ברכבת צפופה עד אפס מקום, 40 דקות, כי פשוט אין מספיק מקום לשבת. מעיין, שלום לך. שלום, מעיין. את גרה בחדרה, תתארי לי איך נראית השגרה שלך להגיע למקום העבודה. אני עובדת באזור בורסה ברמת גן, לוקחת רכבת של 7 בבוקר, 3 פעמים בשבוע, ועוד יומיים ארוכים עד 6 בערב, שההורים שלי מוצאים את הילדות, עם הרבה עזרה מסביב, אבל כשאני ברכבת הרכבות עמוסות, גדושות, מלחמה לעלות, בטח בחודש תשיעי, ואני באופן קבוע עומדת. מי שעולה דרום לחדרה כבר עומד. אז את עולה בסביבות השעה 7 בבוקר כל יום. כמה רכבות יש בשעה בזמן הזה? יש אחת לחצי שעה, זאת אומרת יוצאת ב7:15, הבאה אחריה היא ב8:50, וככה ב8:15, והבאה אחריה היא ב9:50. ועד בהיריון, חודש תשיעי, עד כדי כך צפוף ברכבת כשאת עולה עליה בבוקר שאת צריכה לעמוד כל הנסיעה לכיוון המרכז? כן, מרבית הנסיעה עד אזור תל אביב, הרכבות מאוד מאוד עמוסות, ואני עומדת, האמת שלא לא, לא, לא כל כך מתלוננת, פחות חרה לי שאני עומדת, יותר מופיע לי שאנשים מאוד מבוגרים עומדים. כי מה, איך נראית ההתנהלות בשטח? זה אומר כשאישה בהיריון או אדם מבוגר עולה, אין בכלל מקום לשבת באף אחד מהקרונות? תשמעי, הרכבת כל כך עמוסה, שקודם כל יכול להיות שאנשים פשוט לא שמים לב. כי זה ממש מלחמה לעלות להספיק את הרכבת. ודבר שני, כולם היום במסכים, אז לא כל כך שמים לב. עליתי עם איזה ידיד שזה כל כך הפריע לו, שהוא ביקש ממישהו לקום בשבילי. אמרתי לו, אתה לא צריך לבקש, אני בסדר, אני באמת לא מתלוננת, זה יותר מפריע עם אנשים מבוגרים. ומן הסתם, הבעיה שאת מדברת עליה, על המחסור ברכבות, נובעת מזה שאין מספיק מסילות ואין מספיק קרונות, וכתוצאה מזה את אומרת שהרכבות מלאות עד אפס מקום. הן לפחות מגיעות בזמן? גם לא. אני לא בקיאה בכמה מסילות יש, אבל רכבת כמעט תמיד לא מגיעה בזמן, ועד שהיא מגיעה והיא באיחור, אז כולם עטים עליה. ואין מה לעשות כדי להתפרנס ולעבוד במרכז. אז נדחפים ברכבת. תרגלנו. טוב, מאיה, תודה רבה ששיתפת אותנו. בכיף. בהצלחה.